מי יתחיל? אני. בשביל להקריא? ילדים. יאללה. אני מסתכלת תמיד על המצלמה הגדולה. שמה, לפה. לאן להסתכל דרך אגב? לקחת? למה דווקא כרם שלום? למה כרם שלום? למה דווקא כרם שלום? כי התאהבנו. כי כרם שלום זה קיבוץ קטן ויפה בנגב. כי מישהו חשב שצריך. הנה, אני יכולה פה לתרום. כרם שלום זה אחד המקומות הכי חשובים למדינת ישראל. ציונות זה להיות פה. באמת שמרגישים את המשימה הציונית. אנחנו אמנם לא מייבשים פה ביצות, אבל אנחנו בהחלט, אני מרגישה שאנחנו עושים פה משהו שהוא עצום. עצם זה שאני גרה פה, יש לזה משמעות. זה קיבוץ קטן, וכל אחד שמגיע הוא תורם את חלקו. מה אתה נחשב בקיבוץ? אני ותיקה, 15 שנה בכרם שלום. אני אחד מזקני הקיבוץ הנוכחי. אני ממש חדש. הגעתי לכרם שלום מגיל 9. אני ותיקה, אני עוד 111 שנים בקיבוץ. 8.5 שנים. העברית שלי קטסטרופה. אני מדברת עם ישראלים בטעויות. אין הבדל בין ותיקים לחדשים, בסוף כולנו אותו דבר. אני? אוקיי, עכשיו אני. איפה מוצאים פה עבודה? אני עובד באלקטרה, בראשון. עובדת בחקלאות בקיבוץ ליד ועם הנוער בקיבוץ פה. עובדת בתחום המחשבים. פעמיים בשבוע אני נוסעת למרכז לעבודה. יש לנו פה עסק של פרחים, דברים לחתונות, לשבת. חינוך בגדש. זה קיבוצניקי כזה. שווה לי לנסוע את השעתיים הלוך, שעתיים חזור כדי לחזור למקום הזה. מה זה קיבוצניק? אדם אידיאליסט. זורים. לכל קיבוצניק יש טרקטור. הולך יחף. לכל קיבוצניק יש שפה. קודם כל זה היה חלום. מתי שאני יוצא לעיר, אומרים לי אתה קיבוצניק. אני גדלתי בקיבוץ. יכול להיות בכל מיני צורות. עם פאות, עם קעקועים. אתה עשי רישיון לטרקטור? במה אתה הכי גאה? שאנחנו גרים בקצה של כביש 232. אני גאה לגדל את הילדים שלי כאן. אני גאה בה. בהורים שלי שעברים לי להבין דברים ועוזרים לי בכל דבר בעולם. אנחנו גאים באומץ שעשת לצד הזה ולבוא לכאן. אני הכי גאה בזה שהקיבוץ הכניס קהילה דתית. אני חילוני מוחלט. אני מסורתית. דתי, לאומי, קלאסי, זה בהגדרות. מאוד חילונית. אני על הרצף, כמו כולם. אם מסתכלים על הגדרות, אני דתי. אם צריך להגדיר, אז אני חילוני לגמרי. אני מקפיד לאכול לא כשר. זה כל היופי פה, שאפשר לחיות את זה ביחד. מה הבשורה של כרם שלום? חיים יחד. מצליחים להוריד את כל המחיצות ולהסתכל רק על הלב אחד של השני. שאני אוכל לדבר על הפעם הראשונה שבנימין הגיע לפה. נגיד את האמת, אני ובעלי היחידים שהצבענו נגד שהדתיים יגיעו. כולם ככה הסתכלו ואמרו, רגע, אמרנו דתיים, לא פאות ועניינים עכשיו. ונראה לי שבעלי ואני הכי מבסוטים שהם פה. איך נראית אצלכם שבת? זה קידוש ביום שבת. קידוש חילוני. משחקי קופסה בערב. פללים, אוכלים, ישנים. הרבה כדורגל. כל שבת יש אורחים, כל שבת נדלק המנגל. שבת שלום. עכשיו טוב. אוקיי. לא מסוכן פה? כן. לא, בעצם לא. כן. לא. מה לא? אם אבא אומר לא, זה לא. בשבילי זה אחד המקומות הכי בטוחים בארץ. המקום הוא בטוח. אני לא חושבת שמסוכן. בעקרון כל הקיבוץ הוא מוגן. לא מרגישים פה בכלל ביום יום את החששות. שומעים את הציפורים, לא שומעים פה רקטות. אני. אתה? כן. בבקשה. שאלה אחרונה. איך כרם שלום תראה בעוד 10 שנים? שלום, אני מקווה שיהיה פה. בעוד 10 שנים יהיה מלא ילדים. צריך אותך חדר אוכל. השטח הולך לגדול ומתחילים לבנות פה. בעוד 10 שנים כל מי שרואה את הסרט הזה יגר בכרם שלום. זהו, סיימנו? היה קצר.